פרשת השבוע, וישלח יעקב מלאכים לפניו ולסב אחיו, ארצה שעיר שדה אדום. רבותינו במדרש נחלקו, וישלח יעקב מלאכים, מי זה מלאכים? שהרבה פעמים מצאנו מלאכים, שזה גם בני אדם שנקראים מלאכים. אבל רש"י פה נקט, כדעת רבותינו, וישלח יעקב מלאכים, מלאכים ממש. מאיפה באמת רש"י לקח את העניין הזה שזה מלאכים ממש? יש בסוף הפרשה שעברה כתוב, ויאמר יעקב כאשר העם, יעקב הלך לדרכו ויפגעו בו מלאכי אלוהים. ויאמר יעקב כאשר העם, מחנה אלוהים זה, ויקרא שם המקום ההוא מחניים. אז בראשונים כתבו, גם בעל הטורים בסוף פרשה שעברה אומר, מחניים נוטריקון, מאותן חיילות נטל יעקב מלאכים. אז יעקב אבינו עליו השלום לקח מאותם החיילות נתן לקח מלאכים, וגם אם נשים לב, מלאכים בהמשך הפרשה, ויצב אותם למור כה תאמרון לאדוני לעשיו, התורה לא מפרטת לנו שהמלאכים באמת הלכו ובאו, כתוב מיד וישובו המלאכים. למה? כי אם תגיד שזה מלאכים ממש, אז הם לא צריכים ללכת ללכת, להתעכב, הם אצלם אין הליכה ואין, הכל זה בקפיצה אחת. לכן מיד כתוב, וישובו המלאכים. מי הם המלאכים? יש רבי שמשון מאסטרפולי עליו השלום, הוא כותב דבר פלא פלאות, רבי שמשון מאסטרפולי. הרב עליו השלום כותב, אומר, היו שלושה מלאכים. מי הם? מיכאל, מלכיאל, והמלאך השלישי זה שין נון נון דלת א' למד. אלה שלושת המלאכים. אומר, ואם תיקח את התיבות האלה וישלח יעקב מלאכים, זה גימטריה של שלושת המלאכים האלה. מיכאל, מלכיאל, וכמו שאמרתי, שין נון נון דלת יוד א' למד. רבנו הארי עליו השלום כותב בשאר המצוות, פרשת עקב, שמלאכים לא יזכיר את השם שלהם. אלא אם כן, זה מלאכים ש... כשמות בני אדם, מיכאל, גבריאל, רפאל, אוריאל, כל אלה אתה יכול להזכיר את השם שלהם. אבל שמות שהם, אין להם שמות בני אדם, לא מזכירים את שמם. למה? כי בשעה שאתה מזכיר את השם של המלאך, אז הוא מגיע לכאן. אז מה קרה? למה סתם חושב שהוא מגיע לכאן לאיזה צורך? אז אם יש איזה צורך מסוים, אז הנה, אז הוא בא. אבל סתם קראת לו, אז הוא מגיע, וחלילה יכול להזיק את האדם. לכן, אדם צריך להיזהר לא להגיד את השם של מלאך, שהוא לא שם של בן אדם. אז בכל אופן, אומר הרב, הישלח יעקב מלאכים, זה גימטריה של שלושת המלאכים האלה. מיכאל, מלכיאל, ושין נון נון דלת, יוד א' למד. אז זה מה שהוא אומר, זה כבנת רש"י. מלאכים ממש, ממש ראשי תיבות של שלושת המלאכים האלה. מיכאל, מלכיאל, ושין נון נון דלת וכו', זה ראשי תיבות ממש. ואומר הרב, שבשעה שאדם אומר, עזרת אבותינו, אתה ומעולם, כל יום בתפילה, בבוקר, בשחר, אומר, עזרת אבותינו, יכוון לגימטריה של שלושת המלאכים הללו, שהם בעוזרנו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מלאכים שהם יעזרו לנו. אז זה עזרת. עזרת זה אותה גימטריה של שלושת המלאכים האלה. אם אני לא טועה, אני נזכרתי, יש הרב חידה, גאון חידה, בספרו פני דוד בפרשת כי תבוא. אני חושב שהזכרתי את זה פעם. בפרשת כי תבוא שמה בכל התוכחות, אם אנחנו נספור כמה תיבות יש בכל הפרשת כי תבוא, כל התוכחות, כמה תיבות יש, כמניין רעות. זאת אומרת, 26. כמה? שש... רעות זה גימטריה, 676. 676, ואיך הקדוש ברוך הוא בא, עשה תרופה למכה, על ידי שהזכיר את שמו התברך שמו, שם הוויה ברוך הוא, כמה פעמים יש, יש בתוכחות? 26. בדיוק, 26. תיבות, תיבות. תיבות 676. אז אומר, איך הקדוש ברוך הוא בא ונתן תרופה למכה? כמה פעמים שם הוויה ברוך הוא יש שם? הוא אומר 26. 26 כפול 26, שזה יוד כבבקה, יוצא לך בדיוק גימטריה 676. אומר הגאון חידה, תמיד ידוע שבאחד אנחנו לא מתחשבים. אז רעות, זה, אגב, זה כוונת דוד המלך, רבות רעות צדיק, רעות, מכולם יצילנו הוויה, ששם השם יתברך, שזה מציל. אז הוא אומר, גם עזרת, זה גם אותה גימטריה, זה רק הפרש של אחד.
אז הגאון חידה כותב שבעזרת הזה יכוון שהקדוש ברוך הוא שם הוויה כפול 26 כפול 26, שהוא מציל אותנו מכל התוכחות והכללות, וכמו שאמרתי גם בשם רבי שמשון מסטרפולי, גם יכוון את הכוונה הזאת של שלושת המלאכים האלה, מיכאל, מלכיאל והמלאך השלישי, שזה ראשי תיבות מלאכים ממש. או, אז זה מה שהוא שלח לפניו. זה ככה, יש פירוש אחד. אבל הגאון חידה כותב, אומר מאיפה המלאכים האלה נוצרו. הוא עליו השלום כותב, אומר נראה לי שזה מה שהוא המשיך ואמר לו, הראשי בהמשך אומר, עם לבן גרתי, עם הלבן הרשע גרתי ותרייג מצוות שמרתי. זה אומר, מה זה מעניין אותני? ותרייג מצוות שמרתי ולא למדתי מעשיו הרעים. מה זה מעניין את עשיו עכשיו? שמרת תרייג מצוות, לא שמרת תרייג מצוות. אז הפשט הפשוט, מה הכוונה, מה הוא אומר לו לעשיו? אני תרייג מצוות שמרתי. אבא בירך אותי, והיה כאשר תריד ופרקת עולו מעל צווארך. אתה יודע מתי יש לך כוח? לעשיו אומר לו, אתה יודע מתי יש לך כוח? מתי שאני יורד. אם אני שומר מצוות, אין לך כוח עליי. אז תדע לך, אין לך מה להתעסק איתי, אני עדיין שומר, שמרתי תרג מצוות. זה באמת כולם תמאים, איך יכול להיות שהוא שמר תרג מצוות? אז יש כמה תירוצים בזה. יש תירוץ אחד, ככה הגאון חידה גם אומר, הוא אומר שעל ידי שאדם עוסק בתורה הקדושה, על ידי שאתה עוסק בענייני המצוות האלה, כל מצווה ומצווה, אפילו שאתה לא יכול לקיים אותה, אם אתה עוסק בתורה של אותה מצווה, הרי זה שאתה בעצם כאילו קיימת את המצווה הזאת. לכן הוא אומר, זה הסיבה שכתוב, כה אמר עבדך יעקב. הוא אומר לו, כה אמר, אני ישבתי ועסקתי בתורה. זה דבר אחד. דבר שני, הלשון ראשי אומר, תרג מצוות, שמרתי. מה זה שמרתי? אביו שמר את הדבר, נקרא בעזרת השם שבת הבאה, פרשת וישב, אביו שמר את הדבר, אביו ציפה, שמר, זה לשון המתין, שמר על הפתח, רבותינו דרשו, זה לשון המתנה. אז הוא אומר, גם פה, אפילו שאני לא יכול לקיים את כל התרג מצוות, אבל אני תמיד מצפה, ותמיד מחכה, מתי אני יכול לקיים את המצוות. אז זה הפשטות, למה הוא אמר לו תרג מצוות, שמרתי, תדע, אתה לא יכול עליי, כי אני כל, דווקא מתי כאשר תריד, יש כאלה שפרשו יתרה מכך, מה זה כאשר תריד? אומר, דווקא אם אני מוסיף איזה מצווה, תריד, זה תף רש י' ד', אם אני מוסיף איזה מצווה על התרייג, אז אני כבר חלילה, כל המוסיף גורע. אז זה איסור של בל תוסיף. אבל אם אני עושה, אם אני מקיים רק את התרייג, אז זה ודאי שזה. לכן בזה פרשו, יש בתרגום ירושלמי כתוב, שויצב אותם למור, תרגום ירושלמי פה כתוב, כה תאמרו לאדוני לעשיו, תגידו את זה דווקא בלשון הקודש. זאת אומרת, למה דווקא בלשון הקודש? כי איך כתוב בפסוק? אם לבן גרתי, גרתי זה רצה אותיות תרייג. אם תקרא את התרגום מה כתוב? אם לבן דרית, דרית זה אותיות תפרש י' ד', אז זה כבר שחלילה שהוא מקיים מוסיף על המצוות, ואז זה לא טוב. אז לכן אמר לבן גרתי, אבל הגאון חידה כותב, אומר למה אמר לו, למה הזכיר לו את העניין הזה שתרג מצוות? אומר תדע לך, אני עשיתי מצוות, אני עושה מצוות, מכל מצווה ומצווה, יש מלאך שנברא מהמצווה, בכל מצווה שאדם עושה, נברא ממנו מלאך. סימן לדבר, מלאכים, כמה זה גימטריה מלאכים? בדיוק תעשה גימטריה מצווה. מצווה, בדיוק גימטריה מלאכים. אז זה וישלח יעקב מלאכים לפניו, המלאכים, מאיפה המלאכים האלה נוצרו? לכן הוא אומר לו, אם לבן גרתי, איך לבן גרתי? שהיה לי תרג מצוות. תרג מצוות, אז יש לי הרבה מלאכים שהם נוצרו מהמצוות שלי. וגם, זה מה שרשי אומר, מלאכים ממש, רשת, מה זה ממש? מלאכים, ראשי תיבות ממש, מלאכים ממצוות שלו, מהמצוות שהוא עושה, על ידי זה נוצרו כל המלאכים האלה, ולכן אתה לא תוכל לי, ולכן לא סתם הוא שלח לו, לא שלח לו אנשים, שלח לו מלאכים. למה שלח לו מלאכים? שיפחד, שיראה איזה כוח שיש לו, שיש לו עוצמה. רבותינו אמרו 600,000 מלאכים היו איתו, ככה כתוב במדרש רבה, כתוב בסוף פרשת ויצא, סוף פרשה שעברה, כתוב שהיה איתו 600,000 מלאכים. אחר כך כתוב, יש בזה, אומר מלמד, פה הוא מביא פה לגרסה אחרת, מלמד שניתנו לו ליעקב 4,000 ריבו מלאכי השרת, ונדמו כולם לחיילות של מלך, מהם לבושי ברזל, מהם רוכבי סוסים, מהם יושבי קרנות, הכל כדי להפחיד את עשיו. ואז פגע עשיו בלבושי ברזל, במלאכים האלה של לבושי ברזל, אמר להם, של מי את? אמרו לו של יעקב. יש קצת יתרה מכך, גם בספר הישר הוא קצת מסביר את זה קצת יותר. הוא אומר, איך שהם באו, הבהילו אותו כזאת בהלה. והוא בהתחלה שאלו אותו, מי אתה?
גם רשי, רשי בהמשך אומר על הפסוק, ואומר לך מלך כל המחנה הזה, אשר פגשתי, אומר רשי מדרשו, כיתות של מלאכים פגע, שהיו דוחפין אותו ואת אנשיו, ואומרים להם, של מי אתם? והם אומרים להם, של עשיו. והם אומרים, עקו, עקו. ואלו אומרים, הניחוהו, בנו של יצחקו. ולא היו משגיחים עליו. אומר, בני של יצחק, לא משגיחים. בן בנו של אברהם הוא, לא היו משגיחים. אחיו של יעקב הוא. אומרים לו, אם כן, משלנו אתם. בספר הישר, שם הוא מוסיף עוד יותר. הוא אומר, שהם באו, אומרים לו, לאיפה אתה הולך? אז הוא הבין שזה מהכיתות של יעקב. הוא אומר, אני לא ראיתי את אחי, 20 שנה, את יעקב אחי, התגעגעתי אליו 20 שנה. אם ככה אתה משלנו. הפילו אותו, בהתחלה הפילו אותו מהסוס. מסברים אותו. עכשיו, 4 כיתות של מלאכים. הוא אומר, פעם אחת, פאק, מפילים אותו על הסוס, הוא לא יודע איפה הוא נמצא. לכן לא סתם אמר לו עשיו, מי לך כל המחנה הזה? איפה הבאת? ואיפה כל המלאכים האלה? כל כך הרבה, באו אליי, כולם זה. הוא לא הבין מאיפה. רק מזה לבד, אז מזה הוא נרגע. אחרת, זה הלכה, היא עשיו שונא ליעקב. אז זה מה שאמר, בהשטח יעקב מלאכים לפניו, אל עשיו אחיו. עכשיו, למה, מה התורה אומרת לנו? ארצה שעיר שדדו, מה זה מעניין אותנו? מה זה? עכשיו, ארצה שעיר שדדו, אלא, כתבו המפרשים, אני לא טועה, הראשון שכתב את זה, זה גדול הפרשנים, רבנו משה אלשיך עליו השלום. הוא אומר, הוא ראה, מה קרה, איך עשיו קרא לארץ שלו? קורא לזה שעיר. למה קרא לזה שעיר? הוא לא שוכח לו את הסיפור, שהוא שם את הכל, והיו ידיו שעירות, ובזכות זה הוא זכה לברכה. שדה אדום, למה שדה אדום? למה הוא קרא לזה שדה אדום? בגלל העניין הזה, הליתן אינה מן האדום, האדום הזה, כדי לקנות את הבכורה. את זה הוא לא ישכח לו. אז הוא קרא, גם את הארץ שלו קרא שעיר, וגם את המקום שלו, שדה אדום, גם כן. וגם את הבן שלו, גם את בנו, את הכל, בדיוק, נכון, קרא בשם הזה. אז הוא אומר, כל כך הכניס את עצמו את הדבר הזה. אמר יעקב, אז הוא שומר לי תינה. הוא לא מוכן לוותר לי, לכן זה הסיבה שאני אלך איתו עד הסוף. עכשיו, אז כמו שאמרנו, השיעה אומר, אם לבן גרתי, תרג מצוות שמרתי. יש עוד ראיתי מפרשים, אומר, מה זה העניין הזה אם לבן גרתי? אלא, בתלמוד ירושלמי כתוב, בתלמוד ירושלמי, בתענית פרק שלישי, הגמרא מספרת שמה על רבי לוי בר סיסי. רבי לוי בר סיסי, הוא היה בדורם של, היה חברם של רב ושמואל, היה אחד מגדולי המוראים. הוא קבור תמון מנוחתו כבוד בצפון. יש, נקרא יישוב סוסיה, על שם רבי לוי בר סיסי. אביו קראו לו סיסי. אז על כל פנים, מה היה איתו? הגמרא מספרת עליו שהוא אחרי זה נהיה צולע. זה הגמרא במסכת תענית מספרת. למה? כיוון שהוא הראה איך עושים תחנון. הגמרא שואלת מה, וכי בגלל זה הוא נהיה צולע? אלא הגמרא אומרת, בגלל שהוא כביכול קצת דיבר דברים קצת קשים כלפי מעלה. למה? היה עצירת גשמים, לא ירדו גשמים. אמר לו, ריבונו של עולם, כביכול, אתה ישבת למעלה והשארת אותנו ככה למטה. אמר, לכן הקדוש ברוך הוא העניש אותו. אז הרי אז רבותינו שם אמרו, תיזהר, אדם צריך מאוד להיזהר בדיבורו, גם כלפי מעלה, ייזהר מאוד איך לדבר. שהרי אדם גדול, אומן הוא לוי בר סיסי, וחס ושלום נהיה חס ושלום צולע. אז מה היה מעשה איתו? הגמרא מספרת בתלמוד ירושלמי, סופר עליו, באו גייסות לעיר, באו כל מיני ליסטים, באו לכבוש את העיר. זה רבי לוי, גדול הדור, הוא מנהיג של כולם. מה עשה? עלה לגג עם הספר תורה, אמר ריבונו של עולם, אם אני לא קיימתי דבר אחד מהספר תורה הזה, שהם יבואו. אם קיימתי, שהלכו להם. אם חס ושלום לא קיימתי איזה דבר אחד, לא קיימתי שהם יכולים עלינו. אבל אם קיימתי את כל מה שכתוב בספר תורה, מיד שהלכו להם. רק גמר את המשפט הזה, מיד כל הגייסות כולם ברחו. כל כך צדיק היה, קודש קודשים. אחרי זה מספר את הגמרא, התלמיד שלו גם כן, בתקופתו רבי לוי כבר נפטר, התלמיד שלו גם כן היה אותו סיפור. אותו דבר, באו גייסות לעיר, אז הוא גם עשה את אותו דבר, גם עשה בדיוק את אותו דבר, והוא מיד איך שסיים את הדבר, סיים את דיבורו, הגייסות הלכו, אבל הוא התייבשה ידו. למה? יבשה ידו. למה? כי אחרי הכל לא היה באותה דרגה של רבו. תלמיד תלמידו של לוי, גם כן קרא את הסיפור הזה,
אומרת הגמרא, כלום לא קרה, לא יבשה ידו והגייסות לא הלכו, על זה נאמר אין שוטה נפגע ולא המת מרגיש, לא בשר המת מרגיש באזמל. אז אומר, זה אחד מגדולי המפרשים אומר, שזה גם מה שאמר, אמר זה יעקב אבינו עליו השלום, אני שאמרתי תרי"ג מצוות שאמרתי, אתה יכול עליי? כמו רבי לוי ברסיסי, ישב, עסק בתורה, קיים את כל התורה כולה. דבר אחד לא היה דבר שהוא לא קיים. יש מישהו שיכול? אין לו כוח. אין לו כוח לעשיו בשעה שהוא יעקב אבינו עליו השלום, הכל כל יעקב, אין הידיים את עשיו, אין לך כוח עליי. לכן הזכיר לו את העניין הזה של תרי"ג מצוות. אבל בזוהר הקדוש כתוב, דבר פלא פלאות, הזוהר הקדוש, פה בפרשה שלנו, דף קוף סמחווה ועמוד ב', אמר רבי יהודה, אומר, מה זה העניין הזה שעם לבן גרתי? הוא אומר, תדע, זה לבן, הוא היה אבא של באור. באור זה אבא של בלעם. הוא אומר, בלעם הרי זה ידוע בכל הכשפים שלו, כי ידעתי את אשר תברך מבורך ואשר תאור יואר. הוא ידע, כולם היה מפורסם בלעם. הוא אומר, בלעם זה פסיק קטן מסבא שלו. זה לבן, וואי, וואי, מה לא עשה? מה הוא לא יודע? איזה כישופים, ואיזה... מה הוא לא יכול לעשות? הוא אומר, אז זה מה שאומר לו, אומר לו יעקב, אומר לו, מה אתה חושב? אתה חושב שאתה יכול עליי? אני הייתי איתו עם לבן הזה, אתה מכיר את לבן הזה? לבן הארמי, עובד, ארמי, עובד אבי, לא סתם ארמי עובד אבי. הוא רצה גם כל הכישופים שלו, איזה טרפים היה לו, היה לו כל מיני דברים משונים, היה יכול לדעת לעשות לחשף את הבן אדם, לעשות את הכל. הוא אומר, אתה יודע כמה זמן אני גרתי עם לבן? אני לא יום אחד, ולא יומיים, ולא חודש, ולא חודשיים. זה 20 שנה לי בביתך, 20 שנה הייתי עם לבן, חייתי איתו. אתה חושב שהוא יכל עליי? כלום לא יכל עליי. הנה, אתה רואה, והיה לי שור, וחמור, צאן, ועבד, ושפחה. תראה, איזה עושר גדול יש לי. הוא חשב לסובב אותי, אני סובבתי אותו. לכן דרבלק, אתה מתחיל איתי עם לבן, אומר לו, עם לבן גרתי. לכן באחר עד עתה, מה זה באחר עד עתה? עד עכשיו אני הייתי איתו, 20 שנה, אין לך מה, אין לך, אתה חושב שאתה יכול עליי, אם הוא לא יכל, כל שכן שאתה לא יכול. יש, האמת, במדרש כתוב, שלבן, הוא גם אמר, הוא קרא לו גם לעשיו שיתחיל איתו. אמר לו... נכון. עשיו היה פוחד ממנו, כן. עשיו, זה שאומרים, אתה יודע למה הוא פחד ממנו? יש ככה, יש כאלה שאומרים, שאומר שהטרפים, מה היה עם הטרפים? הטרפים זה כתוב, שהוא בדיוק, שהיה בכור בן בכור. אז הוא אומר, תמיד פחד ממנו פחד מוות, שהוא לא יבוא לתפוס אותו. יפה, אבל... בסוף התיז את ראשו. אז הוא אומר, אז מה היה? לבן, הוא מה עשה? הוא שלח לו שלוחים ושלח לו איגרת לעשיו. אני לא אכלתי עליו, אבל תלך, תתחיל אתה איתו. לכן הגאון חידה כותב, שזה מה שאמר, מה שראינו פרשה שעברה. כתוב, יש לאל ידי לעשות עם החמרה. אומר, תיקח את המילה לעשות, אותיות, עשיו תף. לעשות, אני יכול ללכת לעשיו עם התף ו-400 איש עמו. אז הוא בא, רמז לו את העניין הזה ברמזים שלו, וזה לעשות, יש לאל ידי לעשות עם החמרה. כן. עכשיו, אז זה מה שאמר, והיה לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה. יש רבנו בחיה כותב, אומר דבר מעניין, אומר בכל התורה כולה, קודם כל כתוב את הצאן. כתוב קודם צאן, אחרי זה, לפני השברים והחמורים. קודם את הצאן, את הכבשים, ובסוף כתוב שור וחמור. למה פה כתוב לפני כן קודם כל שור וחמור? אז הוא אומר, לא רצה להזכיר לו את העניין של הצאן על ההתחלה. למה? כי הוא הרי רימה אותו על ידי הצאן, רימה אותו על השני גדיי עזים שהביא את זה ליעקב, ובזכות זה זכה לברכות. לכן הוא הבליע את זה ככה באמצע, הכניס את זה בפנים, והיה לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה. יש כאלה שאמרו, ראיתי פעם אחד מחכמי חלב, בעל, אני חושב, ספר דרך אמונה, יש לו ספר כזה, אז הוא אומר, למה שור וחמור, צאן ועבד ושפחה? אז הוא אומר, ידוע שכל דבר ודבר יש עניין לשים, ככה כתוב, בראשונים עוד, שיש עניין לשים ה, שהה זה מציל מהעין הרע. חמסה, בדיוק, כן, זה כבר בראשונים כתוב. אז הוא אומר, זה הסיבה שהזכיר לו 5 מינים, שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, זה חמסה עלק, שאתה לא תשים עליי עיניים, שזה יציל אותי מהעין הרע. לכן הזכיר לו דווקא 5 פרטים.
רק חמישה דברים, אבל הוא כל הזמן, אם אנחנו נשים לב בפרשה, כמה פעמים חזר וחזר, כה תאמרו לאדוני לעשיו, ויש לך להגיד לאדוני, כל הזמן להגיד לאדוני, ואמרו רבותינו, שהוא חס ושלום, הקדוש ברוך הוא כל כך מדגדק איתו, באותה שעה שקרא יעקב אבינו לעשיו אדוני, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה השפלת את עצמך לפני אחיך, וקראת לו אדון שמונה פעמים, אני מעמיד ממנו שמונה מלכים קודם לבניך. זה מה שכתוב בסוף הפרשה, ואלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום, לפני מלוך מלך לבני ישראל. אז הוא ככה, כביכול, הקדוש ברוך הוא קצת הקפיד על הדבר הזה, איך אתה מזכיר את העניין של אדוני. אבל האמת היא, יש מדרש אחר שכתוב, שהיה רבנו הקדוש, ככה מספר המדרש, במדרש רבה, רבנו הקדוש אמר לרבי אפס תלמידו, אמר לו, תכתוב איגרת אחת בשמי לאדוננו המלך אנטונינוס, ותכתוב לו, מין יהודה הנשיא למרן המלך אנטונינוס. כך אמר לו, מרן המלך אנטונינוס. עכשיו, מתי שגמר לכותבו, הביא רבי אפס את המכתב לפני רבי, מה עשה רבנו הקדוש? לקח את האיגרת, קרא אותה וקרא אותו. אמר לו, תיקח תכתוב, מין יהודה עבדך למרן מלכה אנטונינוס. מן עבדך יהודה לאדוננו המלך אנטונינוס. אמר לו רבי אפס, ככה אתה מבזה על כבודך? אמר לו, ככה אתה מבזה? השיב לו, וכי אני טוב מזקני יעקב? הרי לא כך אמר יעקב, כה אמר עבדך יעקב. אז זה בעצם הוא הרי ידוע, שרבנו הקדוש היה ניצוד של יעקב אבינו עליו השלום, ואנטונינוס זה בעצם זה עשיו. אז זה כבר כותב הגאון חידה, אומר איך באמת זה, הרי כתוב פה אנחנו רואים שלהפך, שהוא נהנש על זה, יעקב אבינו עליו השלום נהנש על זה שאמר, אדוני, אדוני. אז זה אומר התשובה לדבר, שפה עשיו זה ממש עשיו, אבל פה אנטונינוס, הוא לקח את הניצוץ הטוב שבעשיו, והוא הגביר אותו את הניצוץ הטוב, אז הוא אומר בזה אדרבה, בזה אתה יכול באמת, זה אתה כן יכול להגיד לו, ולכן עד כדי כך אתה רואה שהוא כל כך התרפס, לכבודו של אנטונינוס, כן. יש עוד דבר, ישנה גמרא, גמרא במסכת פסחים, דף קוף יוד א', גמרא שמה מספרת, יום אחד, אביה הלך ביחד עם רב פפא ורב עונה ברד רב יהושע. הם שניהם היו התלמידים שלו. רב פפא מימינו, ורב עונה ברד רב יהושע, שם אותו משמאלו. הם היו, הוא בימינו, כך כתוב, אדם חשוב, צריך ללכת עם, עם שניים, והוא באמצע, עם שניים, שניים. ואם הם שתיים, כן. התלמיד ילך לימינה. בדיוק. אז היו ככה, רב פפא מימינו, ורב עונה ברד רב יהושע משמאלו. והנה, אביה, לפתע רואה כל מיני שדים ומזיקים בר מינן, רואה שמגיעים בצד שמאל. אמר, מיד אמר לו לרב פפא, בוא, אתה תלך לצד שמאל. לקח את רב עונה ברד רב יהושע, העביר אותו לימין, ואת רב פפא העביר אותו לשמאל. ואז אחר כך, ברוך השם, נגמר, הלכו, יפול מצדך אלף רובבה ממניך, אליך לא יגש, והתקדמו הלאה בדרך. ואז שאל אותו רב פפא, למה עשית הדבר הזה? אומר לו, ראיתי כל כך הרבה מזיקים, מגיעים פה, היית רואה משהו לא יאומן. אמר לו, מה, ואני לא זה, מה, רק רב עונה ברד רב יהושע, אתה חומל עליו, אני מה איתי, למה אתה ככה עשית לי? אמר לו, אתה עשיר גדול. כתוב שרב פפא, הגמרא אומרת, הוא אמר שהוא היה מתעסק בשחר. רב פפא היה מתעסק הרבה בשחר, ובזכות זה הוא התעשר. יש גמרא, עוד גמרא אחרת, במסכת פסחים דף ממתת. הגמרא שם אומרת שרב פפא אמר, לולא שנסעתי כהנת, לא נהייתי עשיר. אז תוספות אומרים, מצד אחד כתוב פה, מצד שהוא נסע כהנת. מצד שני כתוב, בגלל שהוא התעסק בשחר, אומרים תוספות, שני הדברים גרמו. גם נסע כהנת, וגם הוא התעסק בשחר והתעשר. אז הוא אומר, אדם שהוא עשיר, יש לו מזל, מזל חזק מאוד. כן? יש לו מזל טוב, יש לו מזל חזק, לכן אתה יכול עליהם. לא סתם כתוב, אז רק אולי נסיים את זה. אז הוא אומר, זה הגאון חידה אומר, לכן זה הסיבה שאמר לו יעקב אבינו עליו שלום, אמר לו לעשיו, מה אתה חושב, אתה יכול עליי? תראה איזה עשיר אני. שור, חמור, צון, עבד, שפחה, אני כמו רב פפא, שהוא ככה היה עשיר גדול, לא פוחד משום דבר. עשיר, יש לו מזל טוב. לכן זו הסיבה שרבותינו אמרו, גמרא במסכת עירובין, דף פבב, הגמרא אומרת, רבי עקיבא היה מכבד עשירים. רבנו הקדוש היה מכבד עשירים. מה העניין בזה? אלא, ככה כותב רבנו הארי, אומר רבנו הארי, שאם אדם
זכה לשפע גדול מהשמיים, אומר לא סתם הקדוש ברוך הוא משפיע על האדם שפע. כנראה שיש לו איזה ניצוץ קדוש, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו ונותן לו שפע גדול רק בזכות הדבר הזה. שהוא, יש לו איזשהו ניצוץ שהוא, שבאמת הוא ראוי לכך. יש, רב עקיבא איגר אומר דבר אחר. רב עקיבא איגר שם בגיליון הש"ס הוא מביא בשם המעריל, אומר דבר מאוד יפה. אומר, למה הם מכבדים עשירים? אומר, אלא לפי שהם שני החכמים האלה, רבנו הקדוש ורבי עקיבא, הם שניהם היו גם עצומים מאוד מאוד בתורה. גדולי עולם היו, רבי עקיבא, רבי יהודה הנשיא. וגם שניהם זכו לעושר גדול. גם רבי עקיבא, גמרא מספרת עליו, משישה דברים התעשר רבי עקיבא, גמרא בנדרים דפנון. וגם רבנו הקדוש, הגמרא בגיטין דף סמך, אומרת הגמרא, ממות משה ועד רבנו הקדוש, לא מצינו תורה וגדולה במקום אחד. היה עשיר גדול, ממות רבי, זה לא פסקו מעל שולחנה, גמרא בעבודה זרה יהודה א', לא צנון וחזרת וקישויים, לא במות החמה ולא במות הגשמים. כן? מצד אחד, תוספות... או, זכה לשני שולחנות. האמת היא, תוספות אומרים שלא, הוא עצמו לא נהנה. הרי אמר, פרס את עשר אצבעותיו, אמר, לא נהנית אפילו אצבע קטנה. אבל היה לו עושר גדול. אז הוא אומר, אלה שני החכמים האלה, כל הזמן היו מכבדים אותם בגלל התורה שלהם. אז אמרו, חבל שאנחנו סתם ניקח... לא תעשה קרדום לחפור בהם, ולא עטרה להתגדל בהם, שהתורה כביכול אתה עושה מן עטרה, שעל ידי זה יכבדו אותך, לכן מה עשו? היו מכבדים עשירים, על ידי שהיו מכבדים עשירים, גם אותנו, תכבדו אותנו למה? בגלל שאנחנו עשירים, לא בגלל שאנחנו, לא בגלל התורה, אלא בגלל העשירות שלנו. זאת אומרת, זה הסיבה, זה, אבל בכל אופן, כמו שאמרנו, אז עשיר יש לו מזל גדול, יש לו מזל חזק, לכן זה הסיבה שאמר לו, והיא לי שור וחמור, צון ועבד ושפחה, שהיה עשיר גדול, ולכן אתה לא תוכל עליי. כן. מי זה אותו התנא שנכנס לחורבה, שרצו לארח אותו בביתו, אמר... כן. היה איזה מזיק בחורבה שרצו לגרש אותו, ואותו התנא אמר לו, אף אחד לא יארח אותו, וכל השתחווה... זה רב ארחב בר יעקב, כן. אז מה שיש לנו שבע השתחוויות? שבע השתחוויות, נכון, שבע ראשים. או שמונה ראינו, ושכר זאת זכה לשמונה מנחים. כן, פה כתוב שהוא השתחווה לו שבע השתחוויות, כתוב. אדוני, כן, אדוני זה הוא אמר לו שמונה פעמים, כן. אבל השתחוויות זה השתחווה שבע פעמים. כן, אחרי זה בהמשך הפרשה כתוב, שהוא השתחווה לו עד גשתו עד אחיו, כמה השתחו ארצה שבע פעמים עד גשתו עד אחיו. אז זה גם כן אומרים אותו דבר, שזה הסיבה שהוא כביכול היה גם כן הגלגול. היה, בדיוק, זה תיקן אותו, כן, על ידי שהוא עשה שבע פעמים. יש אומרים עוד יותר. אמרו שהוא התפלל תפילת עמידה. זה אביה בעצם, זה אביה אמר שאף אחד לא יארח אותו, רב אחא בר יעקב. אז הוא אומר תפילת עמידה, מה אתה אומר? או, יש ספר המקנה, הספר המקנה של בעל ההפלאה, שם במסכת קידושין, בדף חפתת, הוא אומר שהוא התפלל תפילת עמידה, אז הוא אומר תפילת עמידה, כמה קריאות יש לך? יש לך שתיים בברכה הראשונה, ועוד שניים בברכה של מודים, ויש לך עוד שלוש קריאות בעושה שלום. אז ביחד זה שבע שהוא הכריע אותו, כן. אז אחר כך מה אמר? אמר, וישוב המלאכים אל יעקב למור, באנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך וארבע מאות איש עמו. אתה היית אומר, אחי הוא, אבל הוא נוהג עמך כעשיו הרשע עודנו בשנאתו. וירא יעקב מאוד ויצר לו. וירא יעקב מאוד ויצר לו. מה קרה שהוא פחד? אז רבותינו אמרו, הגמרא במסכת ברכות דף ד', רבי יעקב בר עידי רמה, שואל סתירה, מצד אחד אמר לו, הנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך, כי לא אעזובך, עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. מצד שני, וירא יעקב מאוד, מה קרה אתה? מה אתה כל כך פוחד? אז אומרת הגמרא, רבי יעקב בר עידי אמר יעקב, שמא יגרום החטא, חס ושלום, אולי שמא יגרום החטא, איזה חטא יש פה? הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח לו את זה מיד, לפני מתי שהוא יצא. איך יכול להיות? הרב כלי יקר כותב, זה שמונה ימים עבר מאז. מה קרה? איזה חטא היה? יעקב אבינו, קודש קודשים, איזה חטא? אז באמת הרב כלי יקר אומר שהחטא היה בגלל שהוא כל הזמן, שהוא חשש שאולי פה הוא יתחנף אליו. אולי אמר לו, אדוני, הרי כתוב שלא מתחנפים לרשע. אמר לו ככה איזה חס ושלום, לפי גדלותו של יעקב, היה איזה משהו דק מן הדק. אז הוא אמר, יכול להיות אולי יש פה איזה חטא חס ושלום. אבל יש בעלי התוספות על התורה אומרים, כולם מביאים את זה בשם החסידים, אבל זה כבר בראשונים כתוב. ספר דעת זקנים בעלי התוספות, אומר דבר פלא פלאות.
אומרים התוספות, ויירא יעקב מאוד, באמת הוא פחד, ויצר לו, מה זה ויצר לו? היה לו צער על זה שהוא באמת פוחד, והוא לא בוטח בקדוש ברוך הוא, כביכול לפי גדלותו, שהוא לא צריך בכלל לפחד. אומר, זה ויצר לו, שהוא כביכול היה לו צער על העניין הזה שהוא פחד. לכן אומר, ויירא יעקב מאוד ויצר לו. יש עוד דבר אומרים שמה בעלי התוספות, אומר, הרי עשיו הרי מה אמר? יעקב לא ידע, האם אבא שלו בחיים או לא בחיים. אז הוא אומר, מה קרה? אז הוא אומר, הרי עשיו אמר, יקרבו ימי אבל אבי והרגע את יעקב אחי. אז הוא אומר, מה קרה פתאום עכשיו? בא עשיו עכשיו להרוג אותו. כנראה שאבא שלו נפטר, אבא שלו מת. אז הוא אומר, לכן הוא פחד, וגם ביצר לו, שהוא היה בצער על זה שחלילה שאביו נפטר, ולכן גם בזה הוא מפרש את המשך הפסוק, כתוב, ויאמר יעקב, אלוהי אבי אברהם, ואלוהי אבי יצחק. איך הוא מזכיר את השם שמיים על יצחק? הרי כתוב, אין הקדוש ברוך הוא, לא משרה שכינתו בחיים. אז הוא אלא ודאי שהוא חשב שהוא נפטר, לכן זה הסיבה שהיה ביצר לו. אבל רשי אומר, ויירא שם יהרג, ביצר לו, אם יהרוג הוא את אחרים. אז כולם כבר מתקשים, אם יהרוגו את אחרים, מה הבעיה בזה שיהרוג את אחרים, מה יש בזה? אלא, יש כאלה שאומרים, בדיוק, אז יש כאלה שאומרים, ככה הגמרא בגיטין דף נ"ו אומרת, שמנירון כסער יצא רבי מאיר, ורבי מאיר, הגמרא באוריות י"ג אומרת, רבי מאיר, נכון, אז רבי מאיר היה מבני בניו של עשיו הרשע, אז הוא אומר, כמו שמצאנו אצל משה רבנו עליו השלום, ואיפן כובע חוב היר כי אין איש, שאין איש העתיד לצאת ממנו. זה לא יצא, גם גמרא בסוטה מבית, נכון. אז הוא אומר, גם פה אותו דבר. הוא הסתכל והביט, אולי חלילה יש איזה זה, לכן הוא פחד אם יהרוג הוא את אחרים. ויש עוד אומרים, פירוש פשוט, שאם הוא יהרוג חלילה את עשיו, אם הוא יהרוג אותו, הרי אמרה רבקה, נבעה בנבואה, למה אשכל גם שניכם יום אחד, שבאותו יום הם צריכים למות. אז לכן הוא אומר, אם יהרוג אותו, יהרוג את האחרים, יהרוג את עשיו, אז מילא גם הוא, גם כן, נצטרך גם כן, גם למות. לכן פחד מהעניין הזה. וזה הסיבה גם שכך כתוב. בהמשך כתוב מה? הוא חילק ויחץ את העם אשר איתו, ותצום את הבקר וגמל לשני מחנות. ויאמר, אם יבוא עשיו אל המחנה אחת ויקהו, והיה המחנה נשאר לפלטה. מה זה היה מחנה נשאר לפלטה? מי אמר לך שהיה מחנה נשאר לפלטה? אז רשי אומר, על כורחו כי אלחם עמו, אני אלחם איתו. אבל יש רבי יונתן אייפשיץ ועוד, הם אומרים, אתה יודע מה זה מחנה נשאר לפלטה? הוא עשה, כך כתוב במדרש, שהוא עשה את שתי המחנות מרחק של יום אחד מביניהם, אחד פה ואחד שם. אז אומר, יעקב איפה הגיע? למחנה הראשון. אמר, מה קורה? אם אני מנצח אותו, אז זאת אומרת, גם אם הוא חלילה יהרוג אותו, אז הוא לא יוכל להרוג שם. למה? כי הוא כבר חייב למות באותו יום. הרי אם אתה אומר שיש מרחק של הליכה של יום אחד בין מחנה אחת למחנה השנייה, והרי הוא חייב למות באותו יום, אז מילא, אז הוא לא יהרוג את המחנה. אז זה הסיבה שהיה המחנה הנשאר לפלטה. עכשיו רבותינו אמרו, זה גם רש"י מביא את זה, התקין עצמו לשלושה דברים. לדורון, לתפילה ולמלחמה, לדורון ותעבור המנחה על פניו, זאת אומרת לפייס אותו, גם לתפילה אלוהי אבי אברהם ואלוהי אבי יצחק, ואחרי זה למלחמה והיה המחנה הנשאר לפלטה. אמרו גם בעלי המוסר, שזה גם רמז בשבילנו, אנחנו, שזה עשיו, שהוא היצר הרע, אז זה אומר כל אחד ואחד צריך לדעת איך אנחנו נלחמים איתו. דבר ראשון, לדורון, אתה צריך לדעת, על ידי שאתה נותן צדקות, נותן כספים, נותן מסייע לעניים, על ידי זה, לפני התפילה. זה דבר ראשון, הלכה פסוקה בשולחן ערוך פעמיים נפסק, שאדם צריך לתת צדקה קודם התפילה, גם באור החיים סימן צדי בהלכות תפילה, וגם באורי דארש נון א' בהלכות צדקה, שאדם צריך לתת צדקה קודם התפילה. מאיפה למדנו? הגמרא במסכת בבא בתרא דף יוד. רבי אלעזר היה נותן צדקה ואחר כך המתפלל, שנאמר צדק לפניו יהלך, כן, ויעשה לדרך פעם. קודם כל צריך לתת גם צדק, צדק לפניו יהלך, ראשי תיבות צלה, קודם כל תיתן ואחרי זה צדק לפניו יהלך. עכשיו הוא אומר, והדבר השני זה לתפילה, אדם צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא, השם יצילנו מהיצר הרע. והדבר השלישי זה מלחמה. איך מלחמה? לעולם ירגיז, רבי לוי אומר, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר רע. אם ניצחו מוטב, אם לאו יעסוק בתורה, בראתי לא תורה תבליד.
ואז אמר יעקב, התפלל לקדוש ברוך הוא. אמר לו, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדיך. כי במקלי עברתי את הירדן הזה. מה זה קטונתי? נתמעטו זכויותיי על ידי החסדים והאמת שעשית עמי. לכך אני ירא השם משפתחתני, נתלכלכתי בחטא ויגרום לי למסר ביד עשיו. היה הגאון מבילנה, ככה ידוע בשמו, שהוא פירש. היה ענב גדול היה, זכה ענבה גדולה, כמה שגדול בתורה, היה ענב גדול. שאלו אותו רבנו, הרי רבותינו אמרו שאדם צריך שיהיה שמינית מן השמינית, שמינית שבשמינית, ככה כתוב. אז הוא אמר, מה זה שמינית שבשמינית? הוא אומר, הפרשה השמינית והפסוק השמיני. הפרשה השמינית, אז פרשה השמינית זה וישלח. והפסוק השמיני בפרשת וישלח, זה קטונתי מכל החסדים. זה מראה לך שגם בשמינית שבשמינית, גם שם צריך שיהיה ענבה. כן. יש מהרשה שאומר, אומר, מה זה שמינית שבשמינית? ככה מהרשה שם בסוטה דפה. הוא אומר, שמינית שבשמינית, כמה זה? זה 1/64. אז הוא אומר, אחד שהוא גאוותן, זה אותיות גס, סג, 63. אז הוא אומר, אתה צריך להיות 1/64, שלא תגיע להיות חלילה גס. לכן, זה, כן. יש עוד רבותינו אמרו, מה זה? כי במקלי עברתי את הירדן הזה, שכל מה שזכו, כל מה שעברנו את הירדן אחר כך, זה בזכות יעקב אבינו עליו השלום. אומר, מאיפה למדנו את זה? כתוב, כי בתורה, בנביאים ובכתובים, מצינו שלא עברו ישראל את הירדן, אלא בזכות יעקב. בתורה שנאמר כי במקלי עברתי את הירדן הזה. בנביאים כתוב ביבשה, ביהושע כתוב, ביבשה עבר ישראל את הירדן. מי זה עבר ישראל? זה ישראל סבא. בכתובים, איך כתוב? הירדן תיסוב לאחור מלפני אלוהי יעקב. אז למה כתוב אלוהי יעקב? שבזכות יעקב אבינו עליו השלום. ואז הוא התפלל, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. אמרו רבותינו, ככה כתוב גם בעל הטורים כותב, הצילני נא מיד, ראשי תיבות, המן. כן? רמז להמן, שיבוא להקות אם על בנים חס ושלום, כמו שכתוב, טף ונשים ביום אחד. אז הוא התפלל על זה. וזה גם כן מובן יפה, מה אצל אשכנזים, יש פיוט בפורים שאומרים, שושנת יעקב צהלה ושמחה. למה שושנת יעקב? מה זה קשור ליעקב? כי יעקב אבינו עליו השלום כבר התפלל על העניין הזה של עשיו שננצל מהדבר הזה. ואחר כך אמר, ושמתי את זרחה ככל הים אשר לא יספר מרוב. למה דווקא ככל הים? מצאנו שלוש פעמים. מצד אחד כתוב, והיה זרחה כאפר הארץ. מצד אחד לאברהם אמר לו, הרבה הרבה את זרחה ככוכבי השמיים וככל אשר על שפת הים. פה כתוב, ושמתי את זרחה ככל הים. למה דווקא ככל הים? אלא, רבותינו אמרו, מה זה ככל הים? אומר, כמו הגלים, כל גל וגל, אתה רואה אותו, בא, רוצה לשטוף את כל העולם, רוצה לשטוף. בא הקדוש ברוך הוא, שם חול הים, איך אמר, כתוב בנביא ברמיה, שעושה בדיוק, השם יתברך, שם את הגל הזה, עכשיו הוא, הגל הזה גם יתרה מכך כתוב, כתוב שהוא בצער. הוא אומר, הוא בצער, הוא באמת רוצה לשטוף את כל העולם, בא להחריב את כל העולם, בדיוק, מצווה. עד שבא החול, הקדוש ברוך הוא אמר, אשר שמתי חול לים. הוא אומר, ככה אותו דבר, השתבח שמו לעד. כמה באו עלינו לחלותינו, כל הזמן באים עלינו לחלותינו. אומר, פרעה הרשע בא, רצה להם זה. בנו של עולם, הנה עדיין אנחנו נשארנו. נבוכדנצר הרשע, ואחר כך המן בא להשמיד, להרוג. בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו. אנחנו כמו חול הים, כמו שזה גל גדול, שהם באים לבוא לטרוף אותנו. אנחנו כמו חול. שהקדוש ברוך הוא בא וסותם את הכל, כמו חול שאין להם יותר זכות, יותר להתקרב עליה. ואז מה הוא נתן לו? בא לתת לו מתנות, וילן שם בלילה ההוא. ויקח מן הבא בידו מנחה לעשיו אחיו. מה זה מן הבא בידו? אז רבותינו אמרו גם ראשי מביא, מדרש אגדה מן הבא בידו, אבנים טובות ומרגליות שאדם צר בצרור ונוסעם בידו. הביא איתו מרגליות. יש במדרש כתוב, שהוא נסע מת ורגליו בתוכו. כך כתוב במדרש. מדרש פליאה. נסע מת ורגליו בתוכו. מה זה נסע מת? הביא לו מת ורגליו בתוכו. מה העניין בזה? אלא, יש הרב לב אריה מפרש, הוא אומר, מרגליות, תיקח את המילה מרגליות, זה, האות הראשונה זה מם, והסופית זה תף,
ובאמצע זה רגליו בתוכו. אז זה אומר, נתן לו מרגליות, מת ורגליו בתוכו. אז זה מה שנתן לו, יקח מן הבא בידו. אבל יש מדרש אחר, אלקוט ראובני מביא את המדרש, הוא אומר, מה נתן לו? נתן לו נשר. נשר נתן לו, מביא לו נשר. מה זה העניין הזה, הנשר? מה העניין? מה העניין בו? אלא, אז יש כמה פירושים בזה. יש פירוש אחד שאומר, שעשיו, הוא לפני שהיה צד צייד, דבר ראשון היה לוקח את המלך של העופות, לוקח את הנשר, מעופף אותו, מעיף אותו. לוקח את הנשר, מעיף אותו, ואז על ידי שרואים את הנשר האכזרי הזה, אז החיות היו ככה מתעוררות לנשר, ואז הוא היה יכול לצוד. ככה זה המנהג של עשיו. אז אומר, לכן שלח לו נשר, למה? שלח לו דבר ראשון, איך שהוא, כמו המנהג שלו, שהוא תמיד ככה צד, צד צייד, איך הוא צד צייד? קודם כל זורק נשר, ואז כל החיות מגיעות, אז לכן נתן לו, הוא ידע שזה מה שהוא אוהב, זה פירוש אחד. יש עוד אומרים, מה זה נשר? יש הרי המשך הפסוק כתוב, עזים 200, ותיישים 20, וכל הדברים האלה, אז בעל התורים כותב, כל הפסוק הזה מסיים במם. אגב, היה הגאון מבינה עליו שלום, ככה ידוע עליו. הגאון מבינה היה ילד קטן. מתי שהיה ילד, היה ילד בן 5. באו, פעם אחת, היה בחג הסוכות. באו הילדים, באו לרב. ואז שמעו עליו שהוא חריף גדול. אז שאלה ראשונה שאלו את הילדים, איפה כתוב בתורה פעמיים אברהם, ואחרי זה מיד אחרי זה עוד פעם אברהם, חוץ מעקדת יצחק. איפה כתוב פעמיים? אברהם, אברהם. זה הגאון מבינה לא חשב פעמיים. אמר, כתוב פרוש, אלה תולדות יצחק בן אברהם, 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 הולדת יצחק, אברהם, אברהם. אחרי זה שאלו, איפה יש פסוק בתורה, שכל הפסוק הוא לא מסתיים במם, מם, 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 מם. אמר להם הגאון, מיד, בלי לחשוב פעמיים, עזים 200, ותיישים 20, רחלים 200 ואלים 20. זה, זה. אחרי זה שאלו עוד שאלה. בדיוק, שאלו אותו עוד שאלה. מה שבע? אמר אויב ארדוף השיג החלק שלל. שבע א' א' א'. יפה, מעניין. עוד שאלה שאלו אותו, אל אצל אשכנזים, הטף והסין והסמך זה אותה עברה. סמך, סוף, סוף, וסין וסמך. אותו דבר. אז שאלו אותו, יש לך איזה דוגמה, ככה בפסוק אחד, שכתוב אחד אחרי השני את הפסוק, את העברות האלה? אמר להם, הנה, מפורש, אנחנו אומרים בשיר של יום, של יום רביעי, וכסילים מוסאי ססקילו. אז הוא אומר, זה סמך, וזה סף, וזה ססקילו, שזה סין. אז בכל אופן, אז מה כתוב פה? שהכל זה מם סופית, מסתיים הכל במם. למה מם? אומר רבנו בעל התורים, אומר, שהוא נתן לו את הכל, כל הבעלי מומים. לכך מסיים הכל במם, לפי שכל הבהמות ששלח לו היו בעלי מומים. למה? שלא יקריב מהם קורבן. לא, שלא יקריב קורבן מהם. אז זה מה שאומר, מה זה שלח לו נשר? נשר זה כל הנושרים, את כל אלה שנושרים, את זה הוא נתן לו. למה נתן לו את זה? כדי שלא יקריב קורבן. אז האמת היא, לכאורה שואלים, מקשים, הרי לכאורה בן נוח, הוא לא מצווה בעל מום, אין בעיה שיהיה בעל מום של להקריב אותו קורבן. אז מה, אז הבאת לו בעל מום, הוא יקריב גם בעל מום, גם כן, זה רק מחוסר איבר כתוב. מחוסר איבר אסור לו להקריב קורבן. אבל אם הוא בעל מום, יכול להקריב אותו. אלא, אמרו, אתה יודע מה הכוונה? המום שהוא נתן, מום, מום של טרפות הוא נתן להם. נתן לו לזה, מום, נתן יעקב, נתן לו לעשיו, את כל הבהמות האלה, כולם טרפות. עכשיו, בזה מפרשים, זה הכוונה, ויקח מן הבא בידו. מה הכוונה? אומר, יש הרמה ביורד דעה, סימן למדבב, מביא שם בשם רבי יהודה חסיד. הוא אומר, אם אתה רוצה לבדוק בהמה, אם היא טרפה או לא טרפה, מה תעשה? אומר, תשים את היד עליה, תחליק את היד עליה. אומר, אם היא משפילה את ראשה, זה מראה שהיא בסדר, שהיא בהמה, בהמה בריאה. אבל אם היא לא משפילה את ראשה, היא ממשיכה איתך ככה, זה מראה שהיא טרפה. זאת אומרת, זה מראה אדם שהוא שפל, שהוא באמת הוא טוב. זה גם כן אותו עניין. אז בהמה שהיא שפלה, תדע שהיא טובה. אז בזה פרשו, זה הכוונה. ויקח מן הבא בידו. מה זאת אומרת הבא בידו? יעקב אבינו עליו שלום, שם את היד עליו, כמו את הדבר הזה, כמו שאמרנו בשם רבי יהודה החסיד, וכל אחת שהיא ככה לא השפילה את ראשה, שהיא הרימה את קומתה, אז הוא הבין היא טרפה. את זה משהו שלח להם, שילח לא לכל, לסב שיקח את הכל.
או, אז זה מה שאמר נשר, אז זה כמו שאמרנו. פירוש אחד, אמרנו פירוש אחד שזה... פירוש אחד אמרנו עשיו היה ככה משלח אותו, מתי שהיה צד צייד, היה דבר ראשון זורק נשר. למה? כדי שהחיות התבלבלו, ולכן שלח לו את הנשר. פירוש שני אמרנו נשר, זה מהנושרים. שהוא זה. פירוש שלישי, מה זה הנשר? מה העניין בנשר? אלא, הקדוש ברוך, יש רש"י בפרשת האזינו, כתוב שם כנשר יאיר קינו. אומר כולם פוחדים, אולי מישהו יבוא עוף אחד מעליהם. אומר הנשר אבל לא פוחד, על גוזלה ויפרוס כנפיו, יישאהו, ייקחו על עברתו, הוא לא פוחד מאף אחד. כל מה שהוא פוחד זה רק על, רק שאולי שמם מישהו יירה בו חץ. אבל הוא עצמו, הוא מחוסה מכולם. אומר לו גם אתה, תזהר לך, שלח לו נשר, למה? אתה תתחיל עם הילדים שלי, אני כמו נשר עליהם, כנשר יאיר קינו, אין לך מה להתחיל איתם. זה הפירוש השלישי. עוד פירוש אומר, אומר כמה זה גימטריה נשר? גימטריה 550. זה בדיוק המנחה שהוא הביא, יש הרי שתי פירושים, כמה הוא הביא לו? יש עזים 200 ותיישים 20, רחלים 200 ואלים 20, עכשיו כתוב בפסוק, גמלים מניקות ובניהם 30. איך אנחנו מסבירים? מה זה גמלים מניקות ובניהם 30? האם הכוונה, פירוש אחד ראשי אומר, גמלים מניקות וביחד עם הבנים של, עם הבנים של הגמלים, ביחד זה יוצא 30. אם זה ככה, אז יוצא שכמה כל המתנה שהוא נתן לו? 550. בדיוק, גימטרי הנשר. או, אבל יש פירוש אחר ברש"י. שרש"י אומר שכמה, שגמלים מניקות ובניהם, מה זה ובניהם? אל תקרא ביניהם, אלא בנאיהם. מה זה בנאיהם? זכר כנגד נקבה. ככה רש"י אומר. ולפי שצנוע בתשמיש, לא פרסמו הכתוב. זאת אומרת, ידוע שהגמל הוא, בעניין הזה של הזיווג, שהוא מזדווג, זה גמל האוחר יש גמרא במסכת בבא בתרא, דף צדי ב'. שאם יראה אותו אדם, הוא לא ישתוק עד שהוא יהרוג אותו. למה? כי הוא מאוד מאוד צנוע. לכן לא פרסם אותו הכתוב. לכן כתוב, ובניהם, אל תקרא ביניהם, אלא בניהם. אז כמה יוצא לפי הפירוש הזה? שהיו 60. אז אם כן, אז הכל ביחד כמה יוצא? שיש 580. אמרנו, לפי הפירוש הראשון, לפי הפירוש הראשון של רש"י, היו בדיוק 550. 550 זה גימטרי הנשר. אם זה 580, מה העניין ב-580? אומר רבנו חיים בן עטר, אני חושב זה במקומות הבודדים, שהאור החיים הקדוש מביא את דברי זקנו. דברי זקנו שגם כן קראו לו, רבנו חיים בן עטר עליו השלום. אומר, למה 580 זה גימטריה סעיר וכמניין תוקף? כדי להוריד ממנו את התוקף של עשיו, לכן שלח לו בדיוק דווקא 580. אז זה הסיבה, אז זה מה שאמר. גמלים מניקות ובניהם 30. כי יש דבר מאוד מעניין, היה רבנו דוד הלוי, בעל התורי זהב. הוא היה ילד קטן, ילד בן 7. למד את החומש עם פירוש ראשי. הוא אומר, קרא פה את הראשי, מדרש אגדה ובניהם בנאיהם. זאת אומרת, היה ילד חריף. שאל את הרב שלו, למה? מאיפה ראשי לקח? אתה קורא, כתוב בפסוק, גמלים מניקות ובניהם 30. מה זה בניהם? הבן שלהם. מה אתה עכשיו פה מפרש? בניהם, הכוונה היא הבנאיהם, שזה הזכר שהוא בונה את הנקבה. איפה לא הוצאת את המילה הזאת? אז הוא אמר לו, הוא לא ידע, הרב לא ידע להשיב. אמר לו רבי דוד הלוי, וככה הוא גם כותב בספרו על התורה. יש לו ספר לתז, יש לו ספר, ספר דברי דוד על התורה. יש לו ספר דברי דוד על התורה, לרבנו דוד הלוי, בעל התורי זהב. סגל, סגל זה ראשי תיבות, סגן לוי, סגני לוויים. הם סגל, הם כולם זה לוויים היו. הוא היה חתנו של הרב בית חדש. חתנו של הבח, אבי יואל סירקיש, עליהם השלום. אתה מכיר את הסיפור, מה היה איתו? היה, לא, הוא פעם אחת, הוא יושב, למד תורה אצלו, והנה לפתע, הוא רואה את ביתו של הבח, בא, הגישה להם איזה, עכשיו הוא לפי תומו, הרים את עיניו. אז הוא אמר, יפה, יפה את כלבנה, יפה כלבנה, אמר תז, אמר לו, יפה כלבנה, דיבר, כאילו אמר לו, דרך אגב, לא שזה. אמר לו, נו, אז אולי הגיע העת לקדש הלבנה. אמר לו, הגיע הזמן. היום מקדשים את הלבנה. כן, כן, כן. אז בכל אופן, אז ככה היה, אז הוא מפרש, הוא אומר, מה זה? מאיפה רש"י לקח את זה? אז הוא אמר, בתור ילד ככה פירש. פירוש נפלא. אומר רבותינו, במסכת בבא בתרא דף ע"ח כתוב, שאחד שמוכר לחברו, אמר לחברו, אני נותן לך פרה מניקה. פרה מניקה. זאת אומרת, מה זה פרה מניקה? אז הכוונה היא פרה
עם החלב שלה, יש את החלב. בוחר לך את הפרה עם החלב. אומר הבעל, אם אתה אומר לחברך, אני מוכר לך חמור שמניקה, אתון שמניקה, הוא אומר, הוא צריך את החלב של החמור, הוא צריך את זה. אז אלא ודאי, מה הוא התכוון? התכוון גם לילד שלה, שגם כן, לא רק החמור לבד, לא רק האתון, אלא כי הוא לא צריך את זה, אלא חמור מניקה, הכוונה היא גם היא וגם את הבן שלה. ככה רבותינו אמרו. אז הוא אומר, פה כתוב בפסוק, הוא אומר, אם תפרש שבניהם, הכוונה היא הבן ממש, הרי כבר כתוב בפסוק, גמלים מניקות, גמלים מניקות. עכשיו, מה אתה צריך, אתה צריך את החלב של הגמל? לא צריך, אז ודאי, אם אתה אומר גמלים מניקות, אז ודאי שזה גם כולל את הבנים. אז למה התורה ממשיכה ואומרת, ובניהם, ובניהם של, גמלים מניקות ובניהם שלושים? אלא ודאי שבניהם לא הכוונה הבן, אלא הכוונה היא מי שבונה אותם, שהם הזכרים. זהו, בדיוק, אז זה ההוכחה, ככה, זה, ככה, ככה פירש מתי שהיה ילד. וככה, כמו שאמרתי, ככה הוא כתב גם בספרו דברי דוד על התורה. אז מה שמעניין, רבותינו אמרו, אם אנחנו נשים לב, דבר ראשון, למה, איך הוא סידר את הדברים? סידר קודם כל, עיזים 200, ותיישים 20, רחלים 200 ואלים 20, אחרי זה כתוב, גמלים מניקות ובניהם 30, פרות 40 ופרים 10. זאת אומרת, לכאורה, אתה התחלת במספר גבוה, עיזים 200, רחלים 200, אז היית צריך להמשיך גם כן, פרות 40. 40 זה יותר מאשר הגמלים. למה פתאום כתוב את הגמלים שהם 30? זו שאלה ראשונה. ועוד קשה, הרי תיקח את כל הבהמות הטהורות, תשים אותם ביחד, עיזים, תיישים, אלים והפרות, הם טהורים. הגמלים זה לא טהור, אלא... רבותינו אמרו במדרש, דבר פלא פלאות, הוא אומר, למה הוא נתן גמלים באמצע? אלא אמר לו יעקב, הווה רואה עצמך כאילו אתה יושב על הבימה ודן אותי. אמר לו, תחזיק את עצמך כאילו אתה נמצא פה על הבימה, אתה נמצא למעלה, ואתה שופט אותי, ואני נידון מלפניך, ואתה מתמלא עליי רחמים. אומר, תסתכל עליי, ותחשוב, לכן הוא שם לו את הגמלים באמצע, כאילו אתה תעלה מלמטה ללמעלה, כאילו אתה נמצא על הבימה, ואתה בטובך תרחם, כאילו אני נידון בגרדום, ואתה מרחם עליי. ככה אומר המדרש, אז לכן שם את הגמלים, שם אותם באמצע. כן, יש אחר כך אמר הכתוב, שהוא ויקחם ויעבירם את הנחל, ו... ויוותר יעקב לבדו ויאבק ישימו עד עלות השחר. אז הגיע שמה, נגיד אולי עוד משהו קטן פה על זה, אמר פה בפסוק שאיך הוא סידר אותם, וישם את השפחות ואת ילדיהן ראשונה, ואת לאה וילדי האחרונים, ואת רחל ואת יוסף האחרונים. יש דבר, האמת היא, דבר נורא שאמר אותו הגאון מבילנה, דבר נורא והיום, אמר זה ממש כמה אקטואלי לימים שלנו. הוא אומר, מה זה השפחות וילדיהן ראשונה? הוא אומר, אלה זה הערב רב. כל הערב רב, הוא אומר, זה כמו כביכול, זה בני השפחות. שהם נמצאים, הם ישלטו, הם ינהיגו לפני ביאת המשיח, לפני ביאת גואלנו, הוא אומר, השפחות וילדיהן, הם יהיו ראשונה. הוא אומר, לאה וילדיה, זה כל המון העם, הם נמצאים אחרונים. רחל ויוסף, הם הכי אחרונים, הם אחרי כולם, הם אלו התלמידי חכמים, אותם משפילים אותם, אותם מבזים אותם, אלה הערב רב יהיו ראשונה, ורחל ויוסף, שזה הבחינת התלמידי חכמים, הם יהיו הכי אחרונים. יש הגאון תוספות יום טוב, ככה כתוב בתוספות יום טוב במסכת דמאי, פרק שביעי, שם הוא מביא, אומר, ובעצם השאלה שלו, זה כבר שאל את זה הרשב"א. והרשב"א כיוון לשאלת הזוהר הקדוש פרשת וישב. כתוב, בנביא בחגי כתוב, גדול יהיה כבוד הבית האחרון מן הראשון. השואל הזוהר הקדוש, מה זה? אחרון מן הראשון, המשמע שיש רק שני בתים. יש בית אחרון וראשון, רק שני בתים. איפה הבית השלישי? ככה הוא שואל. יש אחרון חביב. ככה כתוב גם פה, לאב ילד. כן, בדיוק. אבל מאיפה אנחנו יודעים שיש עוד אחד? אז הוא מביא, הרב תוספות יום טוב, הביא את הפסוק, את הפרשה שלנו. כתוב בפסוק, וישם את השפחות וילדן ראשונה, לאה וילדיה האחרונים, ואת רחל ויוסף האחרונים. אתה רואה, מה זה לאה וילדיה האחרונים? יש עוד אחד אחריהם. אתה רואה שיש עוד אחד גם זה. אומר, ואני זכיתי להביא עוד,
עוד הוכחה מעוד פסוק. הוא אומר, מאיפה? כתוב בפרשת שמות. פרשת שמות, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אומר לו, והיה אם לא יאמינו לי ולא אוהב זה, אז מה אמר לו? אמר לו, תיקח את, דבר ראשון, אמר לו, תאחוז במקל, תאחוז זה ויהפך לנחש. זה האות הראשון. האות השני אמר לו, תכניס את ידך בחקיך, שם את ידו בחקו, ויוציאה, הנה זה, הנה מצורעת. אז הוא אמר, אחרי זה אמר לו, והיה, אם לא יאמינו לכל האות הראשון, והאמינו לכל האות האחרון. אומר, והיה, אם לא יאמינו לשני האותות האלה, וזרקת בדם ביבשת. אז זה אומר, מה זה? אמרת, מה זה? לא יאמינו לכל האות הראשון, יאמינו לכל האות האחרון, והיה, אם לא יאמינו לשני האותות האלה, יאמינו לכל של אדם. אז רואים מפה שיש אחרון, גם כלפי הראשון, הוא גם כן נקרא אחרון. הגאון חתם סופר אמר, לפי זה, אמר פירוש נפלא, אומר, זה מה שכתוב בפסוק, והיה אדם לכם לאות על הבתים. אומר, מה הכוונה? מהאות של אדם, ממה שכתוב בפרשת שמות, כתוב שאם לא יאמינו לכל האות הראשון, יאמינו לכל האות האחרון. ואם לא יאמינו לכל האות האחרון, יאמינו לכל אדם, לסימן של אדם. זה הוכחה לאות על הבתים. מה זה הבתים? בתי המקדש. שבית המקדש, כמה בתי מקדש יש? שלא יש רק שניים, אלא יש שלושה בתים. יש, נגיד, עוד משהו קטן על פרשת השבוע, על הפטרה. בהפטרה כתוב, אם גנבים באו לך, אם שודדי לילה, איך נדמת? לא יגנבו דיים. יש, אומר, יש בגמרא, במסכת בבא מציעא דף כ"ד, הגמרא שמה מספרת שהיה מור זוטרה, יום אחד נגנב לו גביע של כסף. סכן, היה בצער גדול, התחיל לחפש, מי זה זה? אומר, לפתע הוא ראה אחד שמנגב את הידיים שלו בגלימה של חברו, בבגד של חברו. אמר, זה לא אכפת לו מהממון של חברו. תפס אותו, קשר אותו, עד שהודה. אמר, כן, גנב. זאת אומרת, זה הכוונה בפסוק. אם גנבים באו לך, אם שודדי לילה, אומר, איך נדמת? אתה עכשיו, איך אתה תדע, עכשיו אתה תתפוס אותם? אומר, הלא יגנבו דיים. יגנבו דיים, זאת להיות, ינגבו ידם על ידי, שהם מנגבים את הידיים על ידי זה, כן. אז בעזרת השם יתברך, אנחנו נזכה שבעזרת השם, כמו שהזכרנו, העניין הזה שכל כל יעקב, ואז בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא במהרה, בסוף ההפטרה, כמו שכתוב, והיה, והייתה לה השם המלוכה, מתי זה יהיה? איך כתוב? והר ציון תהיה פלטה, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הרסה, והייתה לה אדוני מלוכה, במהרה וימינו, אמן כן יהי רצון. תודה רבה.